אנחנו עם עמרם כהן, מעצב, אומן, בעל סטודיו במושב הפסטורלי רשפון, שבעצם כל היצירות הצבעוניות והאנרגטיות האלה כאן שייכות לך. מה זה? זה... יש פה, אנחנו רואים כל מיני אלמנטים שלתוכם אנחנו יוצקים סוגי קריסטלים ומתכות, ומחברים אותם ביחד. אתה התחלת בעצם, בכלל כמעצב ריהוט ותאורה. נכון. ובעצם הגעת לאביזרים המשלימים. נכון. כי אני למעלה מ-30 שנה עיצבתי ועיצבתי מאות מוצרים בתעשייה המקומית, החל מכלי שיט ועד כיסויים לג'יפ סופה שנמצא בשירות בצה"ל. ולאט לאט הרגשתי שחסר איזושהי נשמה בתוך כל המוצרים שאני מייצר. ולאט לאט עם השנים התחלתי לעצב כל מיני פרטי ריהוט שהיום נמצאים בחלק מבתי המלון פה בארץ. ולאחרונה התוודעתי לאורגנייט. המוצר הזה שאנחנו רואים פה הוא נקרא אורגנייט. הוא מפורסם כמעט בכל העולם. זה בעצם שיטה של מדען חוקר אוסטרי בשם וילהלם רייך, שפיתח ומצא שבאוויר יש אנרגיה, והוא קרא לה אנרגיית האורגון. והוא לאט עם השנים בנה לו כל מיני מכשירים, והוא עשה בדיקות, והוא גילה שאיפה שהוא שם את המוצרים האלה, יש שינוי אנרגטי. כבר מרגישה שהאנרגיה באולפן פשוט נהדרת. זה אני אמרתי לך מהתחלה. האמת היא שאני לא יכולה לעזוב את זה. הידיים שלי פשוט התמגנטו לזה, ואני לא יכולה להניח את זה. אני משחקת עם זה. מה יש בפנים? בפנים יש, כמו שאמרתי קודם, קריסטלים, וגם כל מיני סוגי מתכות. שבעצם החיבור האנרגטי בין הקריסטלים. בעצם החיבור הזה יוצר איזושהי ריאקציה. והריאקציה הזאת גורמת לשינוי של האנרגיה בחלל, איפה שהם נמצאים. אז מה האנרגיה אצלך בסטודיו? חזקה מאוד. אני עשיתי איזה שהם כמה ניסיונות. אני שם אותם ליד צמחים. כעבור שבועיים הצמח חזק יותר, ירוק יותר. מטופלים שבאו עם בעיות שינה, עם בעיות ריכוז, והמוצרים האלה עוזרים להם, עזרו להם לפתור את הבעיה שלהם. מדהים, אני רואה גם שהפכת את זה לאמנות שימושית, בזה שאני נכון. רואה כאן שולחן שעשוי מזה. זה לא רק קישוטים, זה גם משהו שהוא לא. שימושי. חלק גדול מהמטפלים בארץ מכירים את המוצר הזה. הם גם נעזרים בו. זה מוצר ידוע בארץ, בעולם, ולי התמזל מזלי שאני התוודעתי לזה, ואני מאוד שמח. זה נותן הרבה אנרגיה לכל הסובבים אותי, ואני שמח שזה גם עוזר לכלל הציבור. אני לא יודעת אם זה עובר בטלוויזיה, אבל בואו רגע ננסה להתמקד על מה שאני מחזיקה כאן ביד. זה משהו שמרגיש פלסטיקי, אבל בתוכו, בשכבות שכבות, יש את הקריסטלים ואת המתכות, שגם יש לנו כאן צורת ספירלה, שזו צורה אנרגטית לכשעצמה, ובעצם, שזה עמרם הכין את הכל בעבודת יד, ובעצם יש כאן ריחוף בתוך החומר של הקריסטלים ושל המתכות. אתה רוצה לשתף אותנו בסוד מקצועי בעצם? איך זה קורה? בתהליך? אין פה סוד מקצועי, העניין הוא די פשוט. אנחנו לוקחים כל מיני סוגי קריסטלים, אנחנו נותנים צבע מסוים. יש לקוחות שבאים ואומרים להם שהם רוצים בצבע כחול, ים, טורקיז, ירוק, ואני משלב יחד עם הקריסטלים, ואני עוזר להם לבחור את המוצר הנכון. זה תהליך ארוך? כמה זמן לוקח לייצר כזה דבר? זה תהליך קצר של כמה שעות. פשוט מדהים.
מדהים, מדהים, מדהים. אמרם כהן, ראית שמשנה אווירה. תודה רבה, תודה. רבה לך.